בוועדת הבחירות המרכזית עשו היום הכל כדי להעביר את המסר שאף שמדובר בבחירות בצל קורונה ומאות אלפי מעטפות כפולות, הכל יהיה בסדר. אנחנו עוסקים יותר בסגירת הקצוות, בככה טיוב הדברים, לוודא שהכל ברור, הכל סגור. החידוש הגדול בבחירות הפעם הוא קלפיות שיוצבו בנמל התעופה בן גוריון. אנחנו נציב במל התעופה בן גוריון מספר קלפיות לטובת ציבור הבוחרים שינחת ביום הבחירות. אני מדגישה, אך ורק הציבור שיגיע ביום הבחירות יצביע בקלפיות הללו. וכשברקע החשש מעיכוב בתוצאות בעקבות מאות אלפי המעטפות הכפולות, בוועדת הבחירות מיהרו להבהיר, עד ליל הסדר יהיו תוצאות סופיות. אני יכולה להבטיח שאנחנו בוועדת הבחירות עושים הכל, כל מה שרק ניתן, כולל שינוי תהליכים ותוספת של אמצעים שונים במבצע סקירת הקולות, על מנת באמת להגיע לרגע שביום שישי לכל המאוחר, לפני כניסת השבת, כבר נסיים את כל מבצע סקירת הקולות המורכב הפעם הזו, ושיהיו כבר תוצאות כבר כמעט סופיות. בינתיים בשטח נמשכים הקרבות בגושים. נתניהו הזהיר היום, שוב יש לומר, כי בנט יקים ממשלה עם השמאל. לא תהיה רוטציה על ראשות ממשלה, הכלכלה שלנו לא מאפשרת דבר כזה. אצבעת בנט תקבל אותו שר מהממשלה של לפיד. מר נתניהו, אני לא חותם לך על שום מסמכים. אני לא אתן לביבי ולמירי רגב ולאיבט וללפיד לגרור אותנו לבחירות חמישיות שיקראו את העם שלנו. זה יכול להיות שאני אבחר בך. ובני גנץ וחברי כחול לבן סיירו היום במעוז של מפלגת העבודה, שכונת קריית חיים. השטח כל הזמן מציף אותנו בעוד ועוד אנשים, ואני מרגיש כאילו איזשהו משהו פה לא הגיוני. זה נראה לי בכלל עובדים לנו נמוך ממה שיש לנו בפועל. אנחנו חוזרים לחיים יחד. בבג"ץ דנו היום בעתירת הליכוד וראש הממשלה נגד ועדת הבחירות המרכזית, שקבע כי אסור למפלגה להשתמש בסיסמה חוזרים לחיים בקמפיין הבחירות. המדינה טענה כי מדובר בסיסמה ממשלתית ממלכתית שהשימוש בה על ידי הליכוד הוא בעייתי. מנגד טען הליכוד שמכיוון שמדובר בהישג פוליטי של ראש הממשלה, טבעי שהוא יציג אותו בקמפיין הבחירות. ראש הממשלה החזיר את החיים למדינה לחיים, ולכן זכותו של הליכוד להשתמש בביטוי הזה גם לגבי העבר, לגבי ההצלחה שלו, לגבי המבצע, וכמובן גם לעתיד, כשהוא אומר כוונתי להחזיר את החיים במדינה בכל תחומי החיים. וכשהזכרים צמודים ולא מעט מפלגות נאבקות לעבור את אחוז החסימה, ההשמצות והניסיונות לשתות מנדטים יימשכו עד הרגע האחרון.